לימור ברון, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. הלכת לצעוד אתמול ברוטשילד? וואלה. איך זה קרה לך? הלכתי לצעוד אתמול ברוטשילד, כי אני, יש בי תיעוב של שחיתות שלטונית הרבה מאוד שנים. לכולנו למעשה. לכולנו, כן. אבל אני ככה, כששרתתי כראש מטה של שרת התרבות והספורט הקודמת, הסתכלתי לשחיתות בלבן של לימור לבנת, נזכיר, כן. נכון. ראיתי אותה מאוד מאוד מקרוב, הבנתי כמה היא מכוערת, כמה היא נמצאת בכל מקום, וכמה היא מזיקה, וכמה היא בעיקר לא עניין של ימין ושמאל. שחיתות שלטונית זה דבר רע, זה דבר לא טוב, ואנחנו כולנו צריכים להתאחד כנגד הדבר הזה, כי אז בסוף... עד כאן נדמה לי שכולנו מסכימים על כל מילה, אבל כשאנחנו רואים את המראות האלה, וככה, את יודעת, באמת, בחרנו רק כמה קטעים בטור הלילה, כדי להראות מה בדיוק קרה שם אתמול, זאת הפגנה נגד שחיתות, שלטים של BDS, קריאות מוות לציונות. אז באתי להפגנה נגד שחיתות, וגיליתי בעצם תהלוכה של עדר, עדר גדול, עדר גדול, היו שם הרבה מאוד אנשים, שכל הכבשים שם נראות אותו דבר בדיוק, ובין השחיתות ובין השלטים שאנשים נשאו בידיים לבין מה שקרה שם באמת, היה מעט מאוד קשר. הייתה שם הפגנה שכל כולה הייתה שנאה. הייתה שנאה נגד נתניהו, לא הייתה הפגנה נגד שחיתות, והדבר שלי חרה יותר מהכל היה התחלתי ללכת ככה מפינת רוטשילד, רוטשילד פינת הרצל לכיוון הבימה ביחד עם האנשים. איפשהו, קצת אחרי אלנבי, התחלתי להסתכל סביבי ולראות, לחפש את עם ישראל שבא להפגין נגד השחיתות. וחיפשתי את המתנחלים, וחיפשתי את המזרחים, וחיפשתי את חופשי הכיפה, וחיפשתי את אנשי הציונות הדתית, וחיפשתי אפילו את הערבים. ולא מצאת אותם. ולא מצאתי אף אחד מהאנשים האלה, לא ראיתי בקהל, ובאמת חיפשתי. באמת הסתכלתי ורציתי לראות שאני הולכת בתוך המון, שמייצג איזושהי אמירה, שצריכה להיות אמירה רחבה וחוצת שורות נגד שחיתות, כי כולנו נגד שחיתות. אבל יאמרו לך, בסופו של דבר לימור, זה עובד, כי אנחנו רואים את האלפים באים, הם מאמינים לסיסמאות האלה שמדובר בהפגנה של שחיתות, למרות שמדובר כאן בהפגנה של שמאל אולטרה קיצוני, לא קיצוני, אולטרה קיצוני, אז מה? האלפים כולם הם אלפים מאותו סוג, מאותו שטנץ. אני הרגשתי אתמול הולכת בתוך שטנץ, בתוך עדר שכל הכבשים בו נראות ונשמעות אותו דבר. וחיפשתי את האנשים שהם מרכיבים את עם ישראל ואת החברה הישראלית, ולא מצאתי אותם שם. לא מצאתי שום דבר מהאנשים האלה, ואחד הדברים שזעזעו אותי יותר מכל דבר אחר, היה אנשים שלקחו, נשאו על כתפיהם ילדים, ילדים צעירים, ילדים רכים, והילדים האלה צעקו נתניהו למעשיהו. ואני, אתה יודע, הסתכלתי על זה ואמרתי, באמת נחרדתי. זה החינוך שנותנים לילדים. באמת כלומר, נחרדתי. כלומר, שאין חקירות, אין משפט, ישר למעשיהו. עזוב, כן. ילדים קוראים במגפון נתניהו למעשיהו, ואני שואלת את עצמי ואני שואלת את אחיי השמאלנים, ביום שנתניהו לא יהיה ראש ממשלה יותר, מה תגידו לילד הזה שנסעתם על הכתפיים וחינכתם אותו לסנוע ולקרוא, להכניס לכלא ראש ממשלה, שעדיין עוד לא התברר שאלה. שום דבר בעניינו. לימור. וזו הייתה חוויה מטלטלת. טוב, נדמה לי שאחרי מטלטלת. הדברים האלה שלך, מיותר לשאול אותך אם במוצאי שבת הקרובה תחזרי לשם. תודה. לא הלכתי לפתח תקווה, חשבתי שההפגנה כן. הזאת תהיה במשהו אותנטי, ושוב נוכחתי לדעת כמה השמאל אומר X, מתכוון Y, וכמה השמאל וה-DNA של הצביעות עדיין נמצא שם. לימור לצערי. ברון, תודה, לילה טוב. לילה טוב.